ג'יפ חמש, חמסה חמסה חמסה, יאיר ססי, ג'יפ ססי. אלא מחשבה של יחיין, אלא אדם המורה. לא נשאר כבד מים, הנה יש מים זורמים, מים זורמים. הנביאה זורמת, חש. יאללה, תן לו ברור. אני תראה את הג'יפ השני שלי, תבין מה זה גרוע. נגע ליד השטח בכלל. איך שאתם מעליות פה, הדרכת, חבר'ה, שנייה, הדרכת ג'יפים אני עושה פה, אתם רואים? לרדת ולראות את זה, נשים בהדרכת ג'יפים. מה, אתה קטן על זה פה? העליות האלה פה, יורדים ועולים עם הדרכת ג'יפים. אם הוא שם ברקס, הוא מתהפך, אבל זה כבר מהיחד. אתם רואים את הירידה שם? יש פה הצלבות, יש פה מילות, כבר יורדים את זה. ג'ימיני בלי שבעיה. ג'ימיני, טריוס. נכון? זה הדרכה. הדרכה עושה עם מתחילים. תגן באלבום שלי. הגיעתי באלבום בשבוע שעבר, עשיתי את למעלה בלילה, עד גבול השמורה, וביום עשינו את כל הסיבוב מלמעלה עד לנחל. נחל. מה אתה אומר? בוא תגיד, מה? מה אחד הדברים? הכי מדהים שעשינו עם ג'יפ? זה לעלות, לא, לא, אני לא נהגתי, אבל לעלות מ... יאללה חבר'ה, בואו נלך לראות.